זה היה עוד יום בעיר בממלכת אהובות, שלפתע פלשה לאווירה השלווה בובה רצחנית. ראשה היה מסתובב 360 מעלות, וקראו לה סוזנה. סלימן, סרט שלנו, תפסנו סוסון ים ששחה להנאתו בביבי העיר, כשלפתע סוזנה לפתע סוזנה מראש תקפה אותו, אנסה אותו ולא נתנה לו מנוח. תושבי העיירה מפוחדים מסרו לנו את עדותם. מסרה לנו את עדותה מיטל דהן, פרחה מקומית שהותקפה על ידי סוזנה באחד מימי השבוע. בדיוק סיימתי טיפול פרמננט בשיער, וואי איזה מאלף יצא. בא זאתי תקפה אותי ככה, כל השיער שלי נהרסה לי כל הפריזורה, והיה הופעה של אייל גולן בערב. מה אני אעשה? מה אני אעשה בדיוק עם השיער ככה כל הפרוע? נפלה לי התחתונית, עמק. תושבים מקומיים גם כן מסרו לנו את עדותם הנרגשת והמפוחדת. כן, אחי. וואי, אחי, אתה לא מבין, סוזנה הזאת תקפה אותי, אח שלו, וזה... בקיצר, אני אומר לך, אחי, אני הולך לי ברחוב. אחי, דבר יותר לאט, אתה מעייפתי. סתם, אני הולך וזה כולי בפנן שלי, הולך ליאלו לחפש משהו לאכול. יש שם מבצע על הקולות. פתאום, אחי, תוריד את הדיסטנס, תוריד את המשקפיים. פתאום אני רואה איזה משקפיים. כן, ככה היא עשתה. מה זה לא בא בטוב? מה זה פרק טסת לה לא טוב? מה זה לא בא בטוב? לא בא בטוב. מסתובב לי כמו כדור דיסקו 360 מעלות, ככה מסתובב. תיירת שביקרה במקום מסרה לנו בדמעות. יאו, איזי שמה, למה ישע סושי? צונמי, יא. סתם, אני מטיילת ברחוב. אמא, אוי, תפתחי ערוץ 2, רואים אותי. מיטל, את יכולה רגע לזוז? תראי אותי בטלוויזיה. שלום, אמא, מה נשמע? בקיצור, יאללה, אופי. סוזנה תקפה אותי באמצע שהייתי ברור שהיא תתקוף אותך, תראי איך את נראית, יא עקומה. אם כן, זאת אומרת, עד כאן הכתבה שלנו על סוזנה המרצחת האכזרית. נקווה שהמשטרה תלכוד אותה.